היי חברים, מה נשמע? באימון של היום אנחנו ממשיכים לאתגר את עצמנו בתרגילים קטלניים. האימון שהכנתי לנו היום זה אימון שמתמקד לבקשתכם בפלג גוף עליון, חיזוק של הזרועות, גב, חזה, כדי שפלג גוף העליון שלנו גם יהפוך לחטוב ויפה. כמובן שלא נשכח לעבוד גם על שרי הרגליים ולתת פוש חזק על שרי הבטן. התרגול שלנו כולל היום 6 תרגילים קטלניים, כרגיל נבצע אותם ונשתדל לבצע אותם ברצף, בלי הפסקה, 3 סיבובים, אימון קצר, אפקטיבי, זה מה שצריך. התרגיל הראשון שאני מבצעת זה תרגיל שיאתגר בעיקר את הזרועות, את הרגליים ואת שרי הבטן. הבטן אסופה חזק, הרגל על הבלנס, אני מתחילה ונשיפה לפשיטה. אני מתכנסת פנימה כמו שבלול, שרי הבטן אסופים, ובנשיפה אני מותחת את כל הגוף. מבצעת 15 פעם. וכמובן לצד שני, 15. ככה זה נראה מצד שני. הפשיטה עוצמתית וחזקה. אוקיי, תרגיל השני זה פוש-אפס. שימו לב, זה לא פוש-אפ רגיל. זה טוב שאני אעמוד ככה. אז אני אעמוד ככה שתראו אותי. הידיים בדיוק מתחת לכתפיים. בטן אסופה חזק. ממש תכניסו את הבטן חזק כדי לשמור על הגב ולאתגר את שרי הקור שלנו. אני עושה בלנס עכשיו על רגל, על יד שמאל, ומנתקת את היד ימין הצידה ולוקחת אותה קדימה. ועכשיו אני לוקחת את היד קצת יותר רחוק ממה שהייתה מקודם וצועדת עם היד השנייה ועושה פושאפ וחוזרת עם הידיים. ועכשיו שוב, לצד אחד וחמש פעמים לצד שני בצורה כזו. נראה לך מהצד הזה. וחוזרת. וחוזרת. ועוד פעם הצידה וקדימה. ופעם האחרונה, חוזרת, והצידה וקדימה. וחוזרת. ועכשיו בקפיצה אני בעמידה, ותרגיל הנוסף שאני עושה זה תרגיל שיאתגר את כל השרירים של הגב, שכמות והגב. אני הולכת למצב של הטיה, כלומר עומדת בעמידת מספריים, ולוקחת את הגב ישר קדימה בצורה כזו. שימו לב שהכתפיים שלי כתפיים מטה ואחור, בטן חזקה, חזה פתוח, לא לעשות את זה ככה. תיקחו את הכתפיים לאחור, תפתחו את החזה. עכשיו אנחנו לוקחים מגבת, מותחים את הקצוות שלה, ועכשיו אני מובילה את המרפקים לכיוון הכיס האחורי. תרגישו את השכמות ותרגישו את העבודה בגב. בטן אסופה. תתנגדו לעצמכם, תמתחו כל הזמן את המגבת על שני קצוותיה. חמש עשרה פעמים,
ועוברים לתרגיל הבא. התרגיל הבא אנחנו עושים במצב של פלנק. במצב כזה. ואני פשוט מקבצת את הבטן חזק, מקבצת את הירחיים, ומתחילה ללכת צעדים קטנים. בלי שהבטן תשתחרר. תדמיינו שיש יהלום בתוך הפופיק שאסור שיפול. אז אני מתקדמת ככה, בצורה הכי מהירה שאני יכולה, ברברס. כמה שאתם יכולים. ועכשיו אני עושה, לוקחת את הברך פנימה. ממשיכה לעבוד על זרועות אחוריות בבטן. אני פורסת את כל הגוף. ועכשיו אני הולכת אחורה, הולכת למטה מהכפיפה של המרפקים ומיישרת מרפקים. לוקחת רגל קדימה, מנתקת יד ומנסה לקרב את הרגל והיד. שימו לב שהבטן כל הזמן אסופה. לצד שני. אוקיי, אז יש לנו עכשיו עוד קצת זמן, אני רוצה לחזור על כל התרגילים, להראות לכם איך זה נראה ברצף. אוקיי? אז אנחנו מתחילים. ארבע עשרה, חמש עשרה, צד שני. אחד, שתיים, שלוש, ארבע עשרה, חמש עשרה, פוש-אפ. וצד שני, אחד, שתיים, חמש. ועכשיו חתירה. הטיה. אחד, שתיים, ארבע עשרה, חמש עשרה. אוקיי, פלנק. הולכת קדימה. כמה שרחוק שאתם יכולים, ברברס. ועכשיו אלפין קלימבר, חצי דרך. אחד, שתיים, 19, 20. ועבודה במצב של קראב. שבע, שמונה. אוקיי, זה האימון שלנו להיום. עשיתי אותו אתמול, הוא ממש קשה. תמשיכו לעקוב אחרי. אני רוצה להגיד תודה לכל מי שעוקב אחרי הבלוג ומי שמתמיד ועושה את האימונים. תתמידו ואתם תראו תוצאות משוגעות על הגוף שלכם, אני מבטיחה לכם, ואתם מוזמנים לשאול את השאלות.
ואנחנו נתראה באימונים הבאים. ביי.